רמת גן מברכת כל אחד ואחד מכם באהבת אדם באשר הוא אדם. ברוכים הבאים. רמת גן היא עיר של כולם ושל הקהילה, ואתם יודעים למה אנחנו ננצח את החושך? לא רק בגלל שהאור תמיד מנצח את החושך, כי הם שייכים לעבר ואנחנו ההווה והעתיד. בכל הביקורים שלי בתיכונים יש קונצנזוס של 100% שכל האמירות, כל הניסיונות להפלות, לפגוע, הם דברים דוחים, הזויים, שלא שייכים לשום חברה מתוקנת. ומי שביזו את הדגלים של הקהילה ברחוב ביאליק אתמול בלילה ושרפו דגלים בשדרות ירושלים, אסור בכתוב, יש לנו הרבה דגלים, מחר ימשיכו לתלות, אבל הם יכולים לרשום על שמם את פתיחת בית הקהילה כבר בחודשים הקרובים בעיר, במרכז העיר, ברחוב ביאליק, ליד העירייה, ומי שלא מוצא חן בעיניו, שיעבור עיר. תודה רבה. אפשר לחיות כפיים, אפשר. We'll be right back.
חולים, אני קצת מתרגשת, אבל אתם יכולים להמשיך לעשות בלגן? Oh,
ונהננו, אבל אתם יכולים לשמוע קצת שירים שלי